זה היה יום שני בלילה, אני גולשת לי באינטרנט, ופתאום אני רואה אותו. וידאו עם אחד המשפטים הכי נפלאים שאני מכירה בכל החיים שלי. וכל פעם שאני שומעת את המשפט הזה, אני מקבלת מחדש צמרמורת. המשפט הזה, מה הוא אומר? פיתחו לי פתח כחודה של מחט, ואני אפתח לכם פתח כפתחו של אולם. ואני יודעת שהוא מגיע מהדת היהודית, ולחלק מאיתנו יש רגשות מעורבים לגביה, אבל יש דברים דומים שנאמרו במקומות אחרים על ידי אנשים מאוד שווים, ותכף אני אביא את זה לכאן. אבל המשפט הזה, מה הוא בעצם אומר? תתחילו לעשות משהו, אפילו קטן, ותראו איך אני הולך להתערב לטובתכם. או אפשר גם במילים של אנשים שלא מאמינים באלוהים, תתחילו לעשות משהו בכיוון, אפילו משהו קטן, בואו תראו איזה דברים טובים הולכים לקרות לכם, איזה הזדמנויות. רק שאני הבנתי מזה עוד משהו, ומשום כך יש לי צמרמורת כל פעם שאני נתקלת במשפט הזה, והמשפט הזה הוא, מה שאני הבנתי זה, וואו, יא אללה. יכול להיות שיש מישהו, משהו, אלוהים או אנשים אחרים, יכול להיות שיש מישהו שרוצה לעזור לי, שרוצה שיהיה לי טוב, ושאם אני אתחיל ויעשה איזה פעולה, הוא כן יתערב לטובתי, ואני אצליח ותהיה לי ירידה במשקל, יכול להיות משהו כזה. זה בהקשר הזה, זה הזכיר לי כשקראתי את הספר The Science of Getting Rich, ככה הספר נראה בצורה הזאת. זה הספר. אז בספר הזה היו הרבה דברים מגניבים, אבל הדבר שאני... Science of Getting Rich, rich זה יכול להיות בכל מיני מובנים. זה יכול להיות במובן של בריאות, זה יכול להיות במובן של כסף, ויכול להיות עשיר במובן של עשיר ביכולות לרדת במשקל ולשמור עליו. ובספר הזה היו הרבה משפטים נהדרים, אבל המשפט שאני הכי אהבתי ממנו היה Nature is friendly to your plans. וכאילו, את אומרת, וואו, זה עוד פעם חוזר על עצמו הרעיון הזה. יכול להיות שיש מישהו, משהו שהוא בעולם הזה שהוא בעדי ושהוא יעזור לי, ושאם אני אתחיל לעשות איזושהי פעולה, הוא תהיה התערבות לטובתי. הקטע הוא שאנחנו אף פעם לא יודעים איזה אדוות, איזה השפעה יכולה להיות לפעולה הקטנה שלנו על ההמשך. ומשום כך שווה לנו להתחיל ולנסות ולעשות אותה. וגם שווה לנו למצוא את אותן פעולות שהן אפקטיביות. כלומר, פעולות שבאמת יעשו שינוי לטובה בירידה למשקל שלנו, בחיים שלנו. ואם אתם רוצים דוגמאות לפעולות אפקטיביות כאלה, מוזמנים לקחת את המדריך שלי. אני שמתי אותו פה למטה, בתגובה ראשונה. אז שיהיה לכם המון המון בהצלחה. בהצלחה בירידה במשקל ובהצלחה בכלל. ביי.